שלום לאילן בן עמי מחברת NCI, סיליקון לציפורניים. ציפוי ציפורניים טבעיות, לשיקום ציפורניים טבעיות, להבראת הציפורניים. סיליקון ג'ל הוא הטרנד החם בתחום הציפורניים. הוא יחזיק מעמד בבריכה, בשטיפת כלים, בכביסה ידנית. אילן בן עמי, הבעלים של חברת NCI, יצרן סיליקון לציפורניים, שהגיע עם פתרון שלטענתו מאפשר גם לשטוף כלים, ועם זאת, הלק לא נהרס. איתנו חני שמעון, מדריכה בחברת NCI שמתמחה בסיליקון ג'ל. החומר הזה, להפך, משקם את הציפורניים, מרפא אותם, מחזק אותם, גם נותן גם מראה מאוד מאוד יפה, מאוד פשוט. את מורידה את הלק והברק נשאר אותו ברק. צמד לציפורן בצורה אבסולוטית, זה מרפא ומשקם ציפורניים פגועות, שהם למעשה מרפאים את הציפורניים. ג'ל לק בצבע. מה את מחזיקה ביד? את הסיליקון. זה הסיליקון? כן. אוקיי, ממש חומר כזה שהוא שקוף לחלוטין. את הציפורן בכל שבועיים שלושה. יש לנו כאן את המנורת UV 9 ואט, והסיליקון עצמו בכמות של 60 גרם. למעלה מ-200 טיפולים בבית. כל אחת יכולה לעשות את זה בבית, גם נערה צעירה מאוד. אם היא כוססת, לגמול אותה מכסיסה, ואם זה... ואז יודעים שהיא מטפלת בסיליקון. אגב, זה יוצאת לי לא יותר גבוה, אם לא יותר נמוך. תראי, כל אחרת הארץ זה כחול לבן.